שם הריקוד מור. אנחנו מתחילים ברגל ימין באלכסון כלפי צד ימין. אחד, שתיים, סיבוב ציר, הנחת רגל ימין מאחור, שמאל נשארת במקום, פסיעה ועקב ימין, קדימה. עכשיו העברת משקל קדימה ואחורה, ואחת, שתיים, שלוש. התקדמות. ואנחנו חוזרים עכשיו אל החלק הבא, סיבוב ציר על רגל שמאל, תוך פנייה שמאלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הרם, שתיים, בסיכול, ארבע, משקל, משקל, צעדה תימנית. כל החלק הזה חוזר ברגל שמאל, שמאל, ימין, ציר, והרם, עקב, שמאל, לפנים, קדימה, אחורה, כשרגל ימין במקום, להתקדם, שלוש פסיעות. עכשיו אנחנו בסיבוב ציר על רגל ימין, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, משקל, משקל, צעדה תימנית. החלק הבא הוא רבע פנייה ימינה ופסיעה רגל ימין. ימין, שמאל, צעדת כמו צעדה תימנית, ופסיעה בשמאל לאחור ובימין לאחור. עכשיו אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עצור, רבע פנייה, חוזר, חזרה, שלוש, ארבע, וחזרה לנקודת המוצא, וחוזר, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עצור, ורבע פנייה, יציאה החוצה, פנייה למרכז, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, והריקוד מתחיל מההתחלה.